יואו, יואו, יובל היא באמת חברה טובה והיא חלק מהרביעייה שלנו, אבל אני מרגישה כאילו שהיא כבר לא חלק ושהיא ממש מעצבנת. כן, היא ממש מעצבנת בזמן האחרון. היא מציקה. מציקה ברמות. יואו, ברמות אבל. טוב, אנחנו חייבות לעשות משהו בעניין הזה. מה את רוצה שנעשה? טוב, לא יודעת, אבל בואו. אני לא יכולת להגיד לה, תהיי איתנו. צודקת. טוב, אנחנו כבר נחליט, נראה מה יהיה. טוב. אני פשוט לא מאמינה. אני כבר אלמד אותם לקח. יורו, אנסטסיה, את לא מבינה. תקשיב, אני חייבת לדבר איתה. את לא מבינה מה נויה ורומי אמרו עליי. מה הם אמרו עליי? שאת מגעילה ואת סכסכנית ואת לא נחמדה. לפני כמה ימים. למה הם אמרו לכם? לא יודעת. נויה, נויה. מה? אני צריכה לדבר איתך. מה? אנסטסיה ו... רומי, אמרו שאת מגעילה ושאת סכסכנית ושאת לא נחמדה. מה, מתי? לפני כמה ימים. באמת? לא מאמינה שהם יגידו את זה. באמת הם אמרו. טוב, ביי. רומי. מה? אני צריכה לדבר איתך. אוקיי. אנסטסיה ונויה, הם אמרו שאת מגעילה ושאת סכסכנית ושאת לא נחמדה. מה? מתי הם אמרו את זה? לפני כמה ימים. איך יודעת? אמרו לך? אוקיי. למה שהם אמרו לי דעה על הדבר כזה? לא יודעת. אוקיי. טוב. למה אמרת לי שאני ילדה מגעילה? ולמה את אמרת לי שאני ילדה מגעילה? ולמה אמרת לי שאני ילדה נדחפת? מה, אני ממש אמרתי את זה? מה, לא, לא. לא נכון, תפסיקו. טוב, אני לא שומעת איתך יותר. יאללה, ביי! למה את לבד? סתם רבתי עם נויה ו... אוקיי. רומי, למה את לבד? סתם רבתי עם אנסטסיה ונויה. אוקיי. נויה, למה את לבד? רבתי עם אנסטסיה ורומי. טוב. טוב, תקשיבי, אני לא יודעת מה קרה, אני חושבת שצריך לדבר על זה, אז בואי ניקח את רומי. בואי. טוב, רומי, את יכולה להסביר לי מה קרה? כלום, יובל אמרה לי שאמרתם עליי דברים. שאני מגעילה וסכסכנית ויש תמונות להיות חברות שלי, כאילו דברים כאלה. מה? לא הגיוני. רגע, אנוש, מה אמרו לך? גם לי יובל אמרה שאת אמרת שאני סכסכנית ושרומי אמרה שאני צבועה כל מיני דברים כאלה. רגע, אבל גם לי אמרה בדיוק שאת ורומי. אמרתם לי. אני לא אמרתי, אתם החברות הכי טובות. אז למה עשתה את זה? אני לא יודעת, אבל בואו נלך, אני חייבת להגיד לה משהו. בואו נלך אליה, בואו. יובל! למה ניסית לססר בין כולנו ודווקא הלך לך? למה דיברתם על מאחורי הגב? כי הרגשנו שאנחנו מתרחקות. אז בגלל זה דיברתם על מאחורי הגב? למה לכל אחת מאיתנו אמרת משהו שלא באמת אמרנו? לסכסך כדי שיהיה לנו רע? רק בגלל שדיברנו עליך מה לכמה? לא מבינה איך הרגשנו. אתם דיברתם עליי ממש לא יפה. אז מה, זה לא סיבה לסכסך? דיברנו עליך כי... באמת ככה הרגשנו. היית יכולה לבוא ולדבר איתנו עכשיו. עכשיו בגלל זה אנחנו הפסקנו להיות חברות שלך. ביי. ביי.